שלום, צהריים טובים. הזמנתי לפה את גבריאל רון, חבר טוב, אנחנו מכירים מהלימודים שלנו בחינוך גופני. התחלנו ללמוד ביחד ב-94, ואפילו ככה ידעתי בגדול כמה שנים קודם. אה, גם כן ידעתי עליך שאתה היית מגיע לאימוני קרב מגע כשאני הייתי באימוני אתלטיקה, אבל בגדול ההיכרות שלנו הייתה מהחינוך גופני. היית מרתוניסט בשנים האלו, עשית פחות מ3 שעות במרתון, מי שככה קצת מבין ידע שזו תוצאה מאוד איכותית. לימים התעסקת הרבה בעיסויים ספורטיביים, למדת את זה לעומק. לאחר מכן התמחית בייצור גבינות וגם הגעת לרמה גבוהה מאוד. ובשנים האחרונות אתה עדיין עושה ספורט, אבל אתה מתמקד באפייה, בקונדיטוריה, גם למדת את זה וגם למדת הרבה לבד. זאת אומרת, בכלל לאורך כל הדרך אני רואה שאתה יודע ללמוד, ללמד את עצמך, ורציתי ככה בתור התחלה קצת לשאול מה אתה הכי אוהב מכל הדברים האלו. אז קודם כל דודקה, תודה רבה על הקומפלימנט, אה, לא מובן מאליו. אכן אני כרגע באמת בתקופה בחיים שלי שאני מתעסק באפייה, למדתי בסטלה בתל אביב, אני עוסק בזה כבר קרוב ל5 שנים, עם הרבה למידה אישית, הרבה קריאה והסתכלות ביוטיוב ובסרטונים, ומאוד מאוד מאוד אוהב את זה, מאוד מספק. גם אני עובד בתחום, מצוי בתחום, ובהחלט אני רואה את זה הולך איתי עוד הלאה, עוד הרבה. ממש הקמתי לי בבית קונדיטוריה קטנה שאני יכול לעשות מה שאני רוצה. וזהו כרגע. זה נכון גם מה שאמרת לגבי הספורט, אכן הכרנו לפני שנים רבות, למדנו ביחד חינוך גופני בסמינר הקיבוצים, לתואר ראשון, עשינו שם תואר בחינוך ב-ED, וכיף היה לי להיפגש איתך שם, למרות שככה הכרנו, לא הכרנו, ואז התברר שהכרנו מהשומר הצעיר, מהמחנות קיץ, ובאמת אני זוכר שהגעתי לקיבוץ שלך איזה יום לאימון קרב מגע של כל האגודות בנעמן, ואז ראיתי אותך יוצא לרוץ, זה היה נורא מצחיק. אחר כך בסמינר השלמנו פערים, ומאז אנחנו שומרים על קשר מצוין אה, עד היום. כן. ורציתי ככה בכל זאת ככה קצת להתמקד בזה. בעצם אני אחד הדברים שאני רואה במה שאתה עושה זה קודם כל דברים מאוד שונים. מצד אחד לרוץ מרתון, לבחון את הגבולות שלך, באמת הגופניים הכי קשים כמעט שיש. מצד שני, ליהנות ממשהו כזה מאוד מאוד רגוע כזה באפייה, ולעשות כל מיני מרציפנים ומאפים ועוגות וקינוחים, ועיסוי ספורטיבי וגבינות. זאת אומרת, הכל כזה, איך זה משתלב הכל, איך אתה רואה את השילוב הזה? אני רואה בזה אומנות, אני רואה יצירתיות, אני רואה בזה באמת ממש ללכת עם תשוקות ככה עד הסוף. אבל הייתי רוצה קצת לשמוע ממך, איך אתה, כאילו מה יהיה השלב הבא גם? תשמע, כן, זה מעניין, זה סיפור חיי בעצם עד היום. אני זוכר את עצמי בתור נער שגדלתי לתוך ספורט לבד, בלי עזרה, בלי המשפחה, זאת אומרת הייתי עם עודף משקל, ופשוט אני והריצה מצאנו אחד את השני והתאהבתי בתחושה. יש בריצה משהו מאוד מאוד מספק, ועוד פן שאני מאוד אוהב זה לעשות את הדברים שאני עושה לבד, בלי שיגידו לי מה לעשות. מאוד חשוב לי להחליט מה אני עושה, ולבקר מה אני עושה, וללמוד את מה שאני עושה, וליצור לעצמי תשתיות פנימיות דרך העשייה. ואז הגעתי לספורט, ובאמת שם אתה הכרת אותי, וזה לקח אותי לריצות ארוכות מהר מאוד, בגיל מאוד מאוד צעיר,
כבר בגיל 18-19 עשיתי את המרתון הראשון שלי, בלי מאמן, לבד, עם הרבה ניסוי וטעייה ועוצמות. היה קשה, לא היה מהר, לא ידעתי כל כך מה איך עושים, אבל עשיתי. והתגלגלתי עם זה הלאה בהמשך לריצה בקבוצה, מאחת הקבוצות הראשונות שהיו בארץ עוד, עם המאמן יאיר קרני, ושם באמת הלכנו על מרתון טבריה בהתחלה, ואחר כך מרתון לונדון, אה, ובאמת הצלחתי שם לעשות 2:55 במרתון, זה מבחינתי מדהים, וגם 10 יצא לי לרוץ טוב, עשיתי אז 33:16, ומשם התגלגלתי.